פיני, עונה רביעית של דני, אה, עונת הפריצה, אה, בן 23, והוא קובע שיא כמעט בכל קטגוריה, 75 משחקים, פתח בחמישייה בכולם, אה, אז היה לו 40 בעונה שעברה, מתוך 76, מספר דקות, 30.1, עלה מ-26.6, אה, הוא השני בקבוצה, רק אחרי מייקל ג'ורדן פול. אה, נראה לי אי אפשר לקרוא לו כבר ככה. ירדן, ירדן ברכה, ירדן ברכה, זה השם. ירדן שם... ברכה זה גם טוב. דני, ממוצע של 14.7, עלייה מהתשע שהיה לו, מוריד שבעה ריבאונדים, כמעט ריבאונד אחד יותר במשחק, עולה לשלושה נקודה שמונה אסיסטים, גם אחד יותר. אחוזים מהשדה עלו בשבעה אחוז בממוצע, אחוזים לשלוש עלו מ-29 ל-37, הקו נשאר אותו דבר. גם הטרו שוטינג של ג'ובה, של דני, עלה, מ-53 לכמעט 60, 59.7. Uh, usage, באמת הכל אני אעצור פה כי באמת בכל הנתונים הוא עלה, מן הסתם גם עלה בדקות עלה בהיררכיה עלה בהכל. פיני uh, קודם כן תן רגע איזה מין uh, נאום התחלה כזה ואז נצלול לפי כל מיני uh, עניינים. הקדם אבדיה. ש... הקדם אבדיה, okay. <laughs> זה, <הקדם laughs> <עבדיה, laughs> זה חזק. אהבתי לקחתי. וואו אולי נפתח את זה לפרק אפילו. Uh, אז באמת כמו שאמרת הוא שיפר כמעט את כל הקטגוריות את כל הפרמטרים uh, אבל יותר מהכל לדעתי השנה הוא הבין סוף סוף. כמה הוא, הוא פיזית יכול להיות דומיננטי בליגה, אני חושב שזה הדבר הכי מרכזי שהוא הגיע איתו לעונה, אפשר לדבר על האחוזים שלו לשלוש, אפשר לדבר על, על, על הריבאונדים, על הכל, אבל עצם זה שהוא הבין שהוא יכול להיות פשוט יותר חזק ויותר גדול מכולם בעמדת הגארד, כ-2.06 שיכול להיכנס ופשוט... לשחק בולי בול על שחקנים ולקחת אותם לכיוון הטבעת זה מה שעשה לו את ההבדל. הפרמטר הראשון שאני מסתכל עליו בשינוי התפיסתי שלו לעונה הזאת זה כמות אחוז הזריקות שהוא לקח לשתיים לעומת הז הזריקות לשלוש. בעונת הרוקי שלו הוא לקח 54% ל-3 לעומת 46% ל-2 בזריקות. השנה זה התהפך ל-70-30, שבתחילת העונה זה היה גם בשלב מסוים כמעט 80% כן. שהוא לקח בתוך הצבע ל-2. עם העונה ועם הביטחון שהגיע עם זה, והשלשות שהתחילו להיכנס, והעובדה שבאמת הוא משחק בקבוצה מפסידה שאין בה לחץ, מקבל יותר דקות, ואם הוא עושה טעות או שתיים, אז לא קרה שום דבר ואפשר להתאושש מזה, אפשר להמשיך את המשחק, וראינו את זה הלכה למעשה גם המשחק מול... ניו אורלינס שהוא לא פתח מי יודע כמה כן. וגם משחק מול טורונטו שהוא פתח אחד מחמש או אחד משש וסיים עם 32 נקודות שזה בסוף מה שמבדיל את השחקנים שכבר רגילים להיות בליגה ומשחקים הרבה זמן בליגה ויודעים שלא סוף העולם החטאנו כמה זריקות נמשיך לקחת את הזריקות הבאות וזה יגיע. אז הוא לדעתי הרבה יותר בטוח בתוך עצמו והרבה יותר שלם עם עצמו בתור שחקן ויחד עם זה גם אנחנו רואים שהוא יותר הולך שמאלה ופתאום לוקח יותר זריקות בדריבל פולאפ לשלוש. שזאת הנקודה המרכזית אני חושב שאני ארצה לדבר עליה בתור המדרגה הבא, הצעד הבא שיכול באמת לפתוח לו דברים נוספים. וכמובן שאתה קולע מעל 40% בצריקות קץ' אין שוט לשלוש אז הכל נפתח לך. חייבים לעשות לך את הקלוז אאוט אף אחד לא יכול להשאיר אותך לבד כמו שהשאירו אותו בעונת הרוקי. ואז שאתה 2.06 יכול להיכנס גם במעברים גם בהתקפה עומדת ולדרוס שחקנים פנימה כן. יש לך את מה שצריך בשביל. להיות אפקטיבי. ג'ובה, נוסיף גם, אתה יודע, שאלת מחקר, מן הסתם, כאילו קצת נקשה, ידענו שהוא צריך לעשות את זה, השנה גם באמת נתנו לו יותר לעשות את זה, באיך שהקבוצה הזאת התעצבה, במה שהקבוצה הזאת סידרה לעצמה, אז זה אולי אפילו, אתה יודע, זה, זה שני דברים שהם לא צריכים לסתור אחד את השני, אולי אפילו לעזור אחד לשני. שמו עליך עכשיו הרבה יותר, שמו אותך במרכז. פינו את הכל, גם אם זה לא רק בשבילך, אבל הוא עמד ממה שאת צריך. נכון. כי לפעמים ב-NBA, אחד הדברים החשובים, זה לא רק ה... יש הרבה מספרים, אני אוהב להשתמש בנתונים, ותכף נחזק את פיני עם עוד כמה דברים, אבל כארגון, אחד, נתנו לו הארכת חוזה, וזה מרגיע אותך. אתה יודע שהעונה, הארבע שנים, אפשר להתווכח, האם הוא היה מצליח להוציא 60, 70, 80, אין בעיה. היה, הוא גם היה יכול להיפצע, אז, לא, לא, אז הבעיה, הדיון הזה אתה... הוא קצת אתה... אחרת. <כן> לא, הדיון הוא בסוף שאתה קיבלת, <אנ> גם תעודת ביטוח, גם יש לך, אתה יותר רגוע, יש לך חוזה לארבע שנים ב-55 מיליון דולר שזה לא רע, זה אחד. שתיים, בקיץ, נסע איתו לפה, היה איתו, זה עכשיו פורסם בכתבה בוושינגטון פוסט, וגם, לדעתי זה נאמר בעוד מקום, אחד מהעוזרים המאמנים, זאק גתרי, והוא היה עם דני פה כל הקיץ. ובכתבה הוא מספר שם על, על דברים שבהם הוא ניסה לעזור את דני. אז אחד, זה מתחבר לעבודה שכארגון, אחד העוזרי המאמנים נוסע איתך לפה, הוא, עשה, הוא השתתף במחנה אה, קיץ שדני עשה פה לילדים, והוא עבד איתו. כל בוקר הם עבדו מידיעה, מי זה לא סתם סיסמאות, מידיעה מי שכל יום בשבע בבוקר דני התייצב איפה שהוא התייצב לאימון כדורסל ואימון כושר, ומגיע בסביבות תשע וחצי עשר למחנה, אחרי אימון כבר. והוא אה, חפר לו במרכאות על שני דברים. אחד, כדבריו, הניסוח המדויק, הציטוט בכתבה, הוא ניסה לפשט לו את המשחק. להסתכל על הדברים בצורה יותר פשוטה, וזה מתחבר בדיוק לעובדה אתה חזק מכולם, וזה עוד ציטוט מהכתבה, למה אתה מסיים כמו טייס ג'ונס? זה דבר אחד. אם להעליב. לא, מבחינת הגודל, אין מה לעשות, הוא 6-3 וזה 6 69. וזה דבר אחד. דבר שני, הוא אמר לו, אוקיי, כולם מבקרים אותך, ואתה מדבר על זה, עכשיו אני אעשה פרפרזה לציטוט שם, על זה שאתה הולך ימינה. אתה טוב בללכת ימינה? תלך ימינה. אני לא יודע אם זה קשור אחד לשני במדויק. אבל אנחנו רואים אותו מסיים הרבה יותר פעמים מהעונה בשמאל והולך שמאלה, באופן טבעי. הוא פחות כנראה עושה עניין מהעובדה שיודעים שהוא הולך ימינה. הוא מסיים יותר עם מגע. אתה רואה הרבה, הרבה משחקים שהוא נכנס, חוטפים, שורקים פאול, לפעמים לא שורקים פאול. יש שם דברים שהשתפרו מעבר למספרים, שברור שהוא בשיאי קריירה. בין אם זה ביטחון מתוך הארגון, בין אם זה שיפור של הבנה. מה דני עבדיה בשיאו כשחקן כדורסל או כפוטנציאל? כל מי שרואה כדורסל בישראל יודע. השלושה שיושבים פה, וגם עוד עשרת אלפים, עשרים אלף, שלושים אלף, כמה אנשים שלא יהיו, שרואים את דני כבר כמה שנים. זה דבר אחד. מה את רצית לשאול? לא, רציתי להוסיף משהו. תוסיף, בבקשה. אני לא זוכר... אורן, מה רצית להוסיף? סוף סוף שואלים גם אותי שאלה, תודה. בדיוק. אחד הפרקים, אני לא זוכר, נראה לי שנה שעברה, משהו כזה, לדעתי, לא זוכר, לדעתי אולי זה... זה היה שקדי שאמר את זה, וזו נקודה מאוד נכונה על ה... על כשאתה רואה את השחקן, כל שחקן, לא רק דני, עד את כמה אתה מאמין במה שאתה יכול לעשות. זאת אומרת, עד את כמה אתה מחליט, אני זורק יותר, אני הולך יותר, אני עושה יותר. אגב, זה נכון לכל תחום בחיים. זה יכול, אגב, להיות במין אה, פאנל של דיבור כזה, שאתה בא, אתה אחד מארבעה פאנליסטים, בוא נגיד, ועם שלושה מאוד דומיננטים, ואתה כאילו, יש לך דברים חכמים להגיד. אבל בוא'נה, זה שלושה מאוד דומיננטיים, אז אתה לא זורק משפטים, ואז פעם בעשר דקות אתה זורק איזה משפט, ואתה נראה עדין, אתה משדר על העולם, זה המיתוג שלי, אני הדין, אני הרביעי בכוח. עכשיו, לא משנה כמה וושינגטון עזרה לו, ופינתה לו אנשים, ועזר מהם והכול. בסוף, את ההתחלה, זה חייב לבוא מעצמך. ואת זה, לדעתי, זה הדבר הכי בולט, שרואים את דני של העונה, לעומת שלוש העונות הקודמות. אני לא חבר שלו, אני לא דיברתי איתו, נראה אבל... שאו אנשים הכניסו בו את זה, ובעיקר שהוא החליט, זהו, אני זה משהו אחר. וזה הדברים שבסוף אתה צריך כדי לקלוע 40 פלוס, נכון, הרבה עושים את זה, אבל הרבה מאוד לא עושים את זה. ואתה צריך להיות זה שמחליט, אני הולך לקחת את הכמות זריקות הזאת, גם אם אני אחטיא, אני אלך שמאלה, גם אם זה יהיה פחות טוב, גם ברמה אפילו של לתת את התשובה הזאת במסיבת עיתונאי עם הלברון. אפשר להגיד שזו תשובה, הוא אמר שם משהו כזה, שזה לא היה מכובד, או ציפיתי ממנו ליותר, עכשיו... אתה מסתכל עליו, אתה אומר, מה אתה אומר דבר כזה? זה בכלל גם לא קשור לכדורסל, מה אתה עושה? אבל לדעתי הכל קשור ביחד. דני, המותג, דני עבדיה, עבר שינוי. וזה, קודם כל, התחיל מבפנים, ואז אתה לאט-לאט משדר את זה גם החוצה, זה גם בכדורסל וגם זה לא, ואלה החדשות הכי טובות בשבילו. עצם העובדה שבכלל עכשיו מתווכחים, האם החוזה שלו היה טוב או לא, מראה על השינוי הגדול שהוא עשה. כי לפני שנה היו קולות והיו שאלות והיו, רגע, למה, שרק שלא יצא מהליגה, או רק של מה יהיה החוזה הבא, או האם הוא בכלל, אתה יודע, ייעלם וכל זה, ועכשיו אתה, כאילו הביקורת שלך, האם הוא היה צריך להמר על עצמו כדי לחתום ולקבל חוזה יותר גבוה. השאלה צריכה אז... להיות פשוטה יותר, האם הוא נותן את העונה הזאת, אם אין לו את החוזה הזה חתום. נכון. ולדעתי, ולדעתי לא. לא. הכל פה ביצה ותרנגולת גם, כן, ואת, שפתאום לד... תחשוב, לדעתי אין, לא. אין, אין, אין לך גם כמה אתה יכול, ג'וב אמר את זה בהתחלה, כמה שאתה יכול להעריך את העובד בשקט ורק בכדורסל. רק בכדורסל, זאת אומרת, יש לך את כל הדברים מהצד, ואתה יכול להתרכז רק בלהשתפר. אז אני אומר שזו הייתה נקודה מאוד מאוד חשובה במהפך הזה של... קודם כל המספרים איתך, מעבר לעונה, גם כל מה שתיארת, הוא לא היה נכון מתחילת העונה. נכון. הקליטה של ג'ורדן פול. אני מקדים את הליינאפ, אז לחכות. לא, לא, בדיוק, בוא נעבור על זה. אוקיי, אז מה אז פגרת האולסטאר, דני אבדיה, 17 נקודות בממוצע, 17.1. 47.6% מהשדה, 8.9 ריבאונדים, 3.9 אסיסטים ב-35 דקות. המספרים שלו הם נהדרים. לקח זמן, בהתחלה זה היה, זה לא בשביל להאשים אותו, נכנס ג'ורדן פול. שחקן שקיבל חוזה גדול והגיע ממעמד מסוים שהוא רוצה להוכיח את כן. עצמו, לקח שם זמן להיקלט. וגם להיכלט. די מטורלל. יפה. לאט-לאט הוא ירד לספסל, דני צבר את הביטחון, נלך אליו. אגב, מה שמחזק את כל מה שפיני אמר קודם, זה שהוא קיצר את מרחק הזריקה הממוצע שלו. בעונה הראשונה, הוא זרק, לא הספקתי לתרגם מפיט, הוא זרק במרחק ממוצע 16.16 פיט מהסל. כן. זה ירד ל-10.9, זאת אומרת, הוא הרבה יותר התקרב לאזור הטבעת, הוא מסיים באחוזים יותר טובים. עכשיו, אנחנו תמיד, אה, סליחה, אנחנו, כל מי שאוהב כדורסל בישראל... כל מי בישראל, שמדבר בפיט. לא, כל מי, ש... <laughs> כל מי שאוהב כדורסל, <laughs> דני הוא הפוינט פורורד הזה, יש לו ראיית משחק, הוא גדול בסדר. אז... הרבה פעמים התלהבנו מזה שהוא לוקח את הריבון ויוצא, אה, מסיים או מוסר אסיסט נהדר. אבל השנה הוא גם שחק יותר דקות באחד והוא קיבל הרבה יותר החלטות. עכשיו יצא, אה, ב שוב, באחד העמודים אה, בחור בשם טוד וייטד, שהוא מסינרג'י, זה היה בסוף מרץ, אז הנתון לא מעודכן לסוף העונה, אבל זה עדיין ציין איזושהי מגמה. אה, זה נקרא טול פליימקרס, זאת אומרת, אסיסטים, כל 100 אה, נגיעות, בממוצע ל-100 נגיעות של שחקנים מ-6-9 ומעלה, 2-7 ומעלה. ראשון, לברון ג'יימס, 24 סיסטים ממוצע ל-100 פוזיישנים, ל-100 נגיעות. דני מדורג בטופ 10 ברשימה הזאת, הוא מקום שישי, ואני צייצתי, כל רשימה שבה אתה נמצא באזור של יאניס ויוקיץ', מצבך טוב. יאללה. עכשיו, זה דברים שהם, אמנם הם מספר, אבל הם מעבר למספר, כי זה לא המספר הסיסטים... הנקודתי, זה אומר שיש לו הרבה יותר נגיעות, הוא עשה הרבה יותר פוסט-אפים, הוא ניצל אותם. אנחנו, אני זוכר בשנים הקודמות הרבה התקפות שפתאום שומרים אותו לשחקים נמוכים והוא מנסה להגיע למצב, עזוב שאתה משחק עם ווסט ברוק הסיכוי שתקבל את הכדור האפסי, אבל להגיע למצב שהוא בפוסט-אפים ימסרו לו וזה לא קרה הרבה. כן. כן, ואני רוצה להמשיך את הנקודה הזאת גם כי עשיתי את הניתוח אחרי שני שליש של העונה והוא באמת היה בטופ קטגוריות באסיסטים פוטנציאליים והוא הרבה פחות מוסר לרוחב. אבל אני רוצה, אתה דגעת כאן בפגרת האולסטאר ואני רוצה לגעת אפילו בקצת לפני כן, כי אני חושב שהשינוי הגיע קצת לפני פגרת האולסטאר או לפני גם ה-43 נקודות. בתחילת העונה הרגיש לי שמה שדני ניסה להשיג לפני הכל זה לבסס את הרול שלו בתור שחקן שיכול לעשות את הדברים שהוא עושה בכל קבוצה זאת אומרת המשחק oh. שלו לאו דווקא היה בתור מוביל כדור אלא הוא התחיל את העונה והוא אומר אני צריך לייצר את הנקודות שלי מהתקפות מעבר מתפרצות כל פעם שאני מוריד ריבאונד לוקח אותו לצד השני והולך לריבאונד התקפה ממש להשיג את, ה yeah. את הרול של הפורוורד האפקטיבי. ש... מחר, אם יעשו לו אינטגרציה לקבוצה אחרת, הוא יהיה רלוונטי. Okay, חשוב לציין את זה גם שהחוזה שלו הרי הוא חוזה יורד, זאת אומרת חוזה שנהיה אה, נוח ונוח יותר לקבוצות אחרות mm -hmm. אה, כחלק מטריין, וכשאתה מנסה לחשוב על החלטות של שחקן, ברור שתמיד קל להסתכל על הכסף שנכנס לך לעובר ושב, אבל לדעתי לפעמים, אם אתה שואל את דני, נגיד, מה הקריירה האופטימלית שהוא היה רוצה, אני חושב שהוא היה אומר, בוחר ב... 200 ומשהו מיליון דולר, סך הכל רווחים, ו... והתמודדות על אליפויות ופלייאופים, מאשר 350 או 400 ולא להגיע אף פעם. אני, שוב, אני לא רואה החשבון שלו, אבל יש עוד סעיפים חוץ מכסף, לכן גם יש דברים טובים בחוזה הזה, ולכן גם באמת מה שאתה אומר עכשיו, הוא עוד יותר רלוונטי. זאת אומרת, החוזה הזה, גם נות... הוא גם נותן לו את השקט, מצד אחד, אבל גם נותן לקבוצות אחרות להסתכל, ומאפשר לו אולי לחשוב על זה, כאילו איך אני... משחק בשביל גם בעתיד לקבל את הטרייד הזה שיביא אותי כי אין מה לעשות בו נגיד בוושינגטון בלי להעליב כל מיני אנשים זה דרך עדיין רחוקה להתמודדות על כן, שנתיים שלוש כנראה שהם יגיעו לפליין, אולי, אולי. צריכו אז לבחור בפוטנציאליטי רחוקה מאוד, כן. כן. אה, אבל עצם זה שהוא באמת ביסס את עצמו בממש אני יכול לחלק את העונה ל... לשני חצאים שבחצי הראשון הוא. סוג של הבין שלידו יש את ג'ורדן פול וקהל קוזמה שאין מה לעשות הם לא שחקנים עם איי-קיו כדורסל גבוה בלשון המעטה והוא צריך כרגע לחיות ממה שיש ולייצר ממה שיש ולבנות לעצמו איזה שהוא שם בליגה של שחקן פרודקטיבי בשני צידי המגרש בבנות כן. הפורוורד שיכול לעשות הכל והכל וה מהכל אז הוא לא קיבל הרבה את הכדור עדיין אבל כשהוא קיבל אותו הוא פחות מסר לה רוחב הוא, אה, הוא כן קיבל את הכדור במעברים מדי פעם וניסה להוציא את המקסימום מהמצב הקיים שזה אני חושב הרבה פעמים תסכל קודמות ואז עם ההורדה של ג'ורדן פול הספסל ועם הפציעות ועם הרבה דברים שהשתנו פתאום הוא קיבל יותר את הכדור ובאופן טבעי גם הפך להיות כן. מפליימקר שני עכשיו בסוף העונה ממש גם לפליימקר ראשון לרכז. בוא סליחה קטעתי אותך עם תנועת יד תמשיך לא, אז, זה... אז לא, כמה נקודות מפתח שדרכם תגיבו גם ונגיע לעוד מקומות אז באמת בסוף אוקטובר הוא חותם על החוזה 55 מיליון ארבע עונות דיברנו על זה. Uh, הוא פותח את העונה uh, משחק uh, 9.75 נגד אינדיאנה, מסיים את 2023 עם uh, 11.6, כמעט שישה ריבאונדים, ואז בינואר uh, מתחילה העלייה, הוא פותח חזק, 15 משחקים בחודש ינואר, אגב, יפה שיהיה בריא. Uh, הוא עולה ל-14 נקודות למשחק, 6.6 ריבאונדים. Uh, פברואר, מגיע הזמן שהוא פחות, פחות מוסר, שלושה אסיסטים למשחק ומחפש את הסל יותר, פתאום 20.1. נקודות למשחק, 9.3 ריבאונדים, ממוצע של כמעט דאבל uh, דאבל, ובחודש הזה הוא שבר פעמיים סי קריירה, הוא כולל 25 נקודות ב-12 בפברואר, ואז יומיים אחרי זה, uh, 43 נקודות נגד החולצה של ג'ובה, uh, נגד ניו אורלינס, 43 נקודות גם באחוזים אדירים, uh, 6 מ-10 מ-3, 15 ריבאונדים גם. Uh, פה על זה אולי צריך להתעכב באמת על ההופעה הזאת, שבאמת גם... Uh, התחילה פה את כל ה... גם הוויכוחים הפנימיים של חובבי דני לעומת מלכי הספורט הישראלי, לא על זה אני רוצה לגעת, אבל כן, בוא נשים בקונטקסט רגע את ההופעות שלו ביחס לקבוצה. אוקיי? זאת אומרת, ניתן לכם ספוילר, היא סיימה מה עם 67-15, אבל עזר לו מאוד שהמטרה של הקבוצה היא לא לנצח. נכון, עזר לו, לנקודות, <coughs> למספרים. ואנחנו חשבנו שבהתחלה כשהוא יבחר בדראפט הוא יבחר לקבוצה דומה בסגנון והוא יוכל להתפתח בצורה הזאת. אז אמנם זה קרה שלוש שנים אחרי אבל זה עדיין קרה בקבוצה שהוא סוף סוף יכל להיכנס ולתת okay. יותר, uh, להתבטא נקרא לזה יותר על המגרש. Uh, הוא עדיין מה שמדהים בעונה הזאת מבחינתי זה שעדיין כשמסתכלים על נתוני ההגנה שלו. שאני יודע שזה נוראי להסתכל על זה כשאתה מסתכל על קבוצת הגנה הכי גרועה בליגה או לפני האחרונה בליגה בחלק ההגנתי הוא עדיין אפקטיבי זאת אומרת הנתוני הגנה שלו עדיין מורידים בממוצע את השחקנים שהוא שומר עליהם שהוא הרבה פעמים מקבל זריקות משחקנים שבעצם. הם שחקנים שג'ורדן פול שומר עליהם, yeah. או שטיוס ג'ונס שמר עליהם, ופשוט מגיע לעזרה. שזה אגב הוא שיפר גם את האלמנט הזה בחלק ההגנתי, והשנה אנחנו משמעותית פחות דיברנו על ההגנה שלו, כי ההתקפה פתאום תפסה רול משמעותי יותר. אבל זה עדיין חלק שהרבה אנשים לוקחים אותו כמובן מאליו, ומסתכלים על דני רק על כמה נקודות הוא קולע. אבל זה לא רק זה, זה שחקן שהוא יכול לעשות הכל על המגרש היום. שזה בסוף ה ה מה שהרבה אנשים לדעתי בישראל, בישראל לא מבינים. זה לא רק הנקודות, זה לא רק השלשות, זה גם הריבאונדים בהגנה ובהתקפה. זה שהוא ריבאונדר טוב, נכון שאין סנטר משמעותי כרגע בוויזארדס, אבל אף אחד לא מבקר את ראסל ווסטבוק שהוא הוריד טריפל דאבל של ריבאונדים, בגלל שאין לו סנטר משמעותי לידו. אלא זה מי שרוצה לוקח את הכדור. כן. הכדור עולה לאוויר, לך תיקח אותו. כן. <אף> هو, הוא גדול, הוא מסיבי, הוא יכול להוביל כדור ולהיות מוביל כדור שני. זה דברים שקשה מאוד למצוא בליגה, קשה מאוד, ובטח שחקן שגם שומר בהגנה. <אף> <אף> ולכן אני חושב שהגדילה שלו העונה היא יותר מנטלית בתוך הראש שלו. מסכים לזה. <ואכṛṣ> <אף> והבנה האישית שלו שמה הוא יכול לעשות ואיפה הוא יכול לתרום בליגה. כשעכשיו סוף סוף אין לו גם שחקנים שהם מגבילים אותו אפשר לטעון שקוזמה מגביל אותו ופול מגביל אותו וווסטבוק והכל טוב ויפה בסוף הוא מחר יכול לעבור לקבוצה אחרת ולמצוא את עצמו בסיטואציות שהוא שוב שחקן שישי בהיררכיה ב... והוא צריך למצוא איך הוא אפקטיבי והשנה הוא מצא את זה בחצי הראשון של העונה וגם מצא איך הוא אפקטיבי בחלק ההתקפי ונכנס להיות המוביל כדור הראשון שני בחלק השני. אז הגנתית באמת נכון אנחנו לא מדברים על זה כי יש מה לדבר על ההתקפה הוא נשאר שומר מצוין. אתה רואה אותו שומר על השחקנים הכי טובים, וגם אם העונה הסדירה היא לא מה שהייתה פעם, בסוף הוא מפריע להם. וסטטיסטית הוא מוריד את כל השומרים שמולו באחוז מהשדה, במספר הנקודות, וזה לזכותו. כי הרבה פעמים שחקנים שיש להם איזה טיקט הגנתי, ופתאום מתחילים להצטיין בהתקפה, אומרים, אוקיי, פחות, אה, פחות קריטי, אני מקבל את הכדורים גם ככה. זה דבר ראשון. דבר לא שני, פיני הזכיר קודם, ואתה הסכמת, וזה נראה לעין, העניין המנטלי. דני, יש בו כמה דברים, גם באופי וגם בעובדה שהוא בא מתוך כדורסל אירופי. אחד, וצמח במכבי תל אביב. העובדה שכל משחק הוא חייב למנצח, זה אחד. שתיים, תמיד לעשות את הפעולה הנכונה הזאת. מבחינת כדורסל אני מדבר. יש עוד מישהו חופשי יותר, אתה רואה איזה חיתוך, אתה רואה שחקן שאתה יודע שאם תמסור לו והוא ימסור כן. למישהו אחר. והוא תמיד ניסה לעשות את זה, והשנה, לא שהוא חלילה לא עושה את זה, אבל אם הוא בסוף מעדיף את הזריקה, פנימית, אני עכשיו מדבר בשמו, אני מרגיש שהוא חי עם זה יותר בשלום. כן. הוא mm -hmm. הבין שלא יקרה כלום אם הוא יזרוק את הזריקה הזאת, נהפוך הוא, בתפיסת שחקני ה-NBA ומערכות NBA, אם הוא לא לוקח את הזריקה, זה לא טוב. זו תחושה. כי, כי ככה זה עובד. כן. זה כמו החילופים הקבועים מבחינת דקות, ומבחינת... ככה זה עובד. יש מערכות, אתה שחקן שמור קרא את הזריקה, תיקח. אז הוא גם חי עם זה בשלום, שזה לא הפעולה כביכול במרכאות הנכונה מבחינת כדורסל, כן. והוא גם לא מתייאש אם הכדורים לא כן. נכנסים. מעודדים אלפות. הוא יודע, שאתה? הוא, כן. הוא יודע שזה שלו לקחת. אז תמיד נסייג, זה קל יותר בקבוצה מפסידה. זה לא כדי לבקר, גם הלך עם פלין קלה 50 נקודות השנה. עכשיו השחקן עם הפער הכי עצום בין שיא הקריירה לממוצע הנקודות שלו כן. בקריירה. לבין השם. לבין כל דבר. כן. אבל דני לקח את ה... הפער המנטלי שהיה נראה שיש לו, שהוא יותר חזק בו, ואז, עם קשר או בלי קשר, כן. כל היכולות שלו באו לידי ביטוי. ואז הוא עושה את הדברים. עכשיו, קוזמה, שבניגוד לג'ורדן פול, נראה שדני וקוזמה הם חברים מאוד טובים, כולם ראו בסטורי של הפודיום, מי שלא, קוזמה צייץ, קרא לדני יאנג חומוס. כן. קצת גזעני, לא יודע לא יודע מאיפה, לאן זה עוד ייגמר. ישתפו פעולה בדון מסוים דה זוהאן 2. לאן זה ייגמר, אבל אי אפשר להתעלם גם בתשעה משחקים שדני אהבתי לשחק בלי קייל קוזמה, כל ה-23 נקודות, והריבה האוניברסיסטית פחות או יותר טובה, אבל היו לו יותר כדורים. ואני באמת חושב, אני לא יודע מי יאמן את רושינגטון בעונה הבאה, זה מאוד משמעותי, אבל בכל השלוש שנים שלו תחת וס אנסלד, ככל שהיית יותר בארבע, היה לך יותר, היו לך יותר כדורים. זאת אומרת, יחד עם שקייל קוזמן שחק בארבע ודני בשלוש, הוא עמד בפינה לא רק כי ראסל ווסטברוק וברדלי בלוי שם, כי ככה היו הסטים ההתקפיים של וושינגטון. השלוש okay. עומד בפינה, הארבע מעורב יותר או בפיק אנד רול הישיר, או אם זה שניים שעומדים על קו okay. העונשין, החמש חוסם והארבע חותך. ויש לך יותר אופציות לקבל כדורים. כן. Okay. אז נכון, ווסטברוק תמיד היה רודה בו, במרכאות, קח את הריבון וצא. אף על פי שזה, אם אתה לא מוסר הוא האמין בו, ולכן הרבה יותר קל לו לבוא לידי ביטוי. קוזמה פספס הרבה יותר משחקים השנה, בין אם זה פציעות, בין אם זה טנקינג, בין אם זה שניהם ביחד, ודני, שזז בין הארבע לאחד, קיבל הרבה יותר כדורים, והיה לו יותר אופציות לעשות את הדברים שהוא יודע לעשות, והשנה הוא הצליח. כן. עכשיו יהיה מעניין גם כארגון, מה תחליט וושינגטון על העונה הבאה. כן, עוד מעט ניגע בזה, רק נסיים פה את הטיימליין, מרץ-אפריל, דני ימשיך אה, אותה מגמה. 17.8 נקודות, כמעט תשעה ריבאונדים, כמעט ארבעה אסיסטים. דיוויד, פיניק כופה עכשיו, אז תצטרך... זה המזגן פה, זה לא ככה או ככה. נספר לכם את המאחורי הקלעים, קודם היה חם, עכשיו קר. ההופעה השנייה מעל 30 נקודות, הייתה לפני תשעה ימים, עם 32 נקודות, עשרה ריבאונדים וחמישה אסיסטים. עוד הופעה ראויה ציון, דיברנו על זה, פוינט גרד מול הבולס, 24 ו-12 ו-8 אסיסטים. ואני באמת אומר שפיני נגעת קודם בפחות מסתכלים הגנה, יותר התקפה. יש, יש כאן עוד נקודה, שכן, דני עבדיה הוא השחקן היחיד הישראלי בליגה הזאת, ואין מה לעשות. הקהל, בטח קהל נקרא לו קהל המיינסטרים, ולא אלה שעושים מעקב דיה <אז> כל יום ביוטיוב. זה גם חשוב. חשוב הנקודות, חשוב ההתעלויות, חשוב הציטוטים מול לברון, הוא מותג שגם, שום, הוא לא רק כדורסל. הוא מותג שגם ירצה גם לפרסם פה, הוא מותג ש... שמפרסם ש פה. שמפרסם פה, מותג שגם מוכר פה, רייטינג. נכון. אה, אני בטוח שאתה רואה את זה במעקב די אז היום שאחרי ה-43 נקודות, זה אני מהמר בעדינות שהיה הוידאו הכי, הסרטון הנצפה ביותר. <חש> בעמוד שלך, כמו שזה הפרק הכדורסל המואזן ביותר, בי פאר אצלנו כל העונה, זה גם מדובר, זה גם חשוב. אני שוב, לא מדבר איתו, בטוח שחשוב לו לא גם לרצות ולהיות נקודת עניין מרכזית ביום-יום של הצופה הישראלי, ואת זה תמיד אתה מקבל דרך התקפה, בטח בישראל, אתה לא תגיד, בוא, אני חייב לקום בשלוש בבוקר לראות איך הוא סוגר שם בזה. אתה, אתה מתלהב מהנקודות, אתה מתלהב מהשלשות, אתה מתלהב מלקחת את זה עליך, וזו נקודה חשובה. בטוח, השלושה. וזה מאוד חשוב גם לקהל האמריקאי, אני פשוט <אז> מאוד זוכר את התהליך, במיוחד בהתחלה, שאני יצא והרבה אנשים אמרו, למי אכפת מהגנה? עזוב, הגנה זה סתם, לאמריקאי אכפת רק מנקודות. שזה חצי נכון. לא, זה חצי נכון, כי בסוף אתה משיג את הדקות שלך. גם מי שמשלם לך, זה נכון בעיקרו, לקהל האמריקאי זה באמת נכון. לדקות של דני, הוא היה צריך את ההגנה הזאת, כי זה מה שהחזיק אותו הרבה על המגרש בשנתיים הראשונות. בוא נחזיר אז את העונה הבאה. אם הגענו עד הלום. בהנחה שהוא נשאר בוויזארדס, והשאלה היא אם קוזמה נשאר קודם כל, אני חושב שקוזמה הוא, הוא מאוד משמעותי, ואת מי הם בוחרים בדראפט? כי, כי יש שני שחקנים מאוד, אחד שיכול ממש לשבת לו על, ה, על העמדה הפוטנציאלית. אבל לדעתי הוא יישאר בוויזארץ בהנחה שהם לא מקיימים את הבחירה הראשונה הראשונה בדראפט ובוחרים אותו. אני חושב שהוא יוכל לעשות את העלייה הנוספת לא ל-20 פלוס נקודות. אני לא חושב אגב, וזה דעה שאמרתי אותה ואני עדיין עומד מאחוריה, שדני ביום מנהלים, <laughs> אני, אני לא חושב שדני יהיה אולסטאר. ואני לא חושב שזאת המטרה, אני לא חושב שדני הוא שחקן שאמור להיות אולסטאר ויש לו את המיינדסט הזה להיות האלפא שהולך ולוקח את הכדור ועושה 30 נקודות בערב, אלא אני חושב שהוא השחקן העולר השוויצרי שיכול לעשות הכל, שהוא איום לטריפל דאבל בכל, בכל ערב, אבל הוא שחקן שיעשה את השדרוג מבחינתי ל-17-18 נקודות, שמונה ריבאונדים וארבעה וחצי אסיסטים, אני לא הולך על שיפור מטורף. וכשאני אומר את זה אני חושב שיש אלמנט אחד שהוא הכי קריטי במשחק שלו שבשלוש בשלוש שנים הראשונות הוא היה רע מאוד בו וראינו את זה שהוא היה טוב בו דווקא כשהוא היה בישראל שזה הזריקה לשלוש מכדרור. זה האלמנט הכי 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 חשוב בשביל לפתוח לו את המשחק הלאה יותר אגב מאשר ללכת שמאלה. כי ללכת ימינה זה לא דבר ש... שאם אתה הולך טוב ימינה והוא הולך ממש טוב ימינה זה לא דבר שאפשר לעצור אותו בקלות בהנחה שהוא גם חזק וגדול מרוב השחקנים ששומרים אותו. Uh, גם ג'יימס ארדן לא הולך הרבה ימינה אלא וגם ג'וליוס רנדל לא הולך הרבה ימינה ויש הרבה שחקנים שג'לן בראון לא הולך שמאלה וזה בסדר יודעים את זה אבל עדיין אם אתה מצליח לסגל לעצמך uh, זריקה של, uh, של סיידסטפ או סטפק לשלוש שהיא יעילה ברמת ה-30 וקצת אחוז שאת זה הוא עשה בחצי השני של העונה uh, ונכון לרגע זה הוא עומד על שלושים ושתיים נקודה שלוש אחוז בזריקות <אח> בדריבל פול אפ לשלוש. אומנם בכמות לא גבוהה של זריקות, קצת פחות מ-0.9 זריקות ממוצע למשחק, אבל עדיין, זה משהו שהוא עשה ב-20 וקצת אחוז בעונות הראשונות שלו, וכל עוד הוא לא יזרוק ב-30 וקצת אחוז מהכדרור, ילכו אנדר עדיין בחסימות כל פעם שהוא מוריד כדור לרצפה. וזה מה שיפתח לו את המשחק לדעתי לרמה הבאה, גם בתור פליימקר, במידה והוא יוכל להעלות כן. את האחוזים האלה באופן עקבי ל-30 וקצת. בוא אז... נגיד רק עצירה, כן. כאילו שהוא אומר, הוא לא יהיה אולסטאר, אז בטח הר אז הוא לא יהיה כזה טוב. רק נגיד שאולסטאר, כמה זה 26 עכשיו שחקנים? כמה היה באחרון? בערך 13 בכל זה? 24, אין מתוך 500 השחקנים הטובים בעולם, 450, יש לך את 25 השחקנים הטובים בעולם, אם נקריא לכם את השמות, ואז תגיד, דני לא יגיע לרמה שלהם, אתה לא תגיד, אה, שיט, זה... הוא לא אמר שהוא לא יגיע לרמה, הוא אמר שהוא לא ייבחר לאולסטאר, זה שני דברים שונים. נכון. אז... תראה, נתחיל מהמיקרו, כמו שפיני התחיל, הוא באמת שיפר הרבה דברים, אתה מסתכל על הממוצע נקודות פ ועם כל הכבוד לקוזמה ופול, שהם שחקנים יותר מאותרים בוודאות, עם אליפויות והכול, הוא הרבה יותר יעיל מהם. השנה, נזכיר, הוא הלך על מהלך של ניצחון נחסם על ידי ניק לקסטון. זה דברים שאתה צובר ואתה יכול להשתפר בהם. השיפור שלו כמוביל כדור וקבלת החלטות בפיקינרול היא הרבה יותר טובה. אז זה דברים שגם אם הוא ימשיך להשתפר בהם ולא יעלה ל-20 נקודות, יהפוך אותו לשחקן הרבה יותר טוב ולכן יותר מבוקש. כן. זה דבר אחד. עכשיו בואו נצא, כי ב-NBA, כמו בכל ענף ספורט אמריקאי, אי אפשר לנתק את זה מההחלטות של הארגון. זאת אומרת, מה וושינגטון תחליט שהיא עושה? זה יתחיל הרי בלוטרי, איזה מקום היא תקבל. אחרי שהיא תקבל מקום, בואו נגיד טופ 3, מה היא עושה? כי נזכיר שמעבר לדני יש גם את בילאל קוליבלי, גם שחקן עם פוטנציאל שקרוב בעמדות, שבוושינגטון רואים בו פרוספקט שיכול ללכת ולעשות דברים. אז אם יש להם בחירה גבוהה, מי הם בוחרים? ואם הם הולכים, אה, עוד אלונה, טנקינג, ומעבירים את קוזמה, כי להביא עוד פורוורד, שיש לך גם את קייל קוזמה, ודני אבדיה שמשתפר, וכולי בלי שאתה מאמין בו, אולי זה סתם. כן. ולכן אי אפשר לענות על השאלה איך תראה העונה של דני בלי שההחלטות האלה של וושינגטון כארגון יבואו לידי ביטוי. אם הם ילכו עוד עונה טנקינג, אפילו בלי קייל קוזמה, אז בכלל, דני, יכול להיות שהמספרים שלו ימשיכו עוד לקפוץ. כי כן. הכדור יהיה אצלו המון, והוא יהיה יותר מנוסה ויותר טוב מהשחקנים האחרים בסגל. אז קשה לענות על זה לפני שיש לנו את, ה, את הדברים האלה שמשלימים את התמונה, איך תראה וושינגטון בעונה הבאה. אתה חושב כן. שיש סיכוי שיעשו טרייד על דני? לא. בעיניי לא, כי אה, יותר, אמנם הוא מניה חמה עכשיו, ויכול להיות פתאום איזשהו, זה, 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 זה הכל קשור ללוטרי. כי נגיד שהם בוחרים שני, והם רוצים לעלות לראשון, והטרייד שהם עושים עם קבוצה שהיא צריכה, סתם משכורת, אז זה יהיה קוזמה, אם היא רוצה שחקן טוב כדי לעשות איזה קפיצה. אז זה יכול להיות דני, אבל אני לא רואה את זה. כן, באמת הדבר הבא, אמרת את זה, אז נגיד את זה בקצר בעיניי, זה... אמרנו כל הדברים שעזרו לו, קבוצה לא תחרותית, קל יותר להתבלט, המבחן שלו יהיה להשתפר לכדי... להיות ככה גם כשאלה לא הנתונים זאת אומרת בקבוצה שגם אבל זה לא בוא... תלוי בו נכון אבל זה אני אומר זה היה אתגר. בגלל זה אני אומר עכשיו עזוב לכמת את זה בוולסטאר או זה קשה לי להסביר את וזה זה וזה מה שלדעתי אגב הוא עשה בחצי שנה הראשונה כן. בחלק הראשון של העונה אלא הוא שיחק בצורה שאתה יכול להתאים אותה בשנייה לכל קבוצה שהוא לא חייב את הכדור הכדור כן. לא יוצא לו בידיים בתחילת ההתקפה כן כן, כן, לא, אז בוא נראה אותו גם באמת מנצח משחקים שצריך פתאום ועוזר לקבוצה להגיע לפליאו עוזר לא אומר עכשיו שחקן תה, זה, שני זה, זה, יש דברים שאי אפשר לצפות. <laughs> אתה יודע, זה, זה כמו שאוג'י, שלוש, שלוש שנות מדברים על טרייד לאוג'י אננובי. Okay. אף אחד, אבל אני לא חושב שחשב לעצמו, כמה הוא ישפיע על הניקס. הם mm הפסידו -hmm. לדעתי רק פעמיים מאז שהוא שמה, okay. המספרים מטוב okay. עם ברנסון באותה חמישייה, הם באמת אסטרונומיים. קח את אירון גורדון. אירון, אירון... גורדון היה שחקן שהיה נחשב גם סטטיסטיקה ריקה באורלנדו. Okay. נכון, אבל אירון גורדון הוא, הוא... הוא קצת שונה מבחינה הזאת, כי הוא היה לו ציפיות מעצמו שהוא חשב שהוא אולסטאר, והוא לא יצטרך לעמוד בהם מעולם. נכון, והנה הוא לא אולסטאר, הוא לקח את הצעד אחורה, וגם אירון גורדון לא יהיה אולסטאר, אבל הוא שחקן מאוד משמעותי, בקבוצה שהייתה לו חברה. בפודקאסט על אירון גורדון עכשיו גם אנשים, מה? זה היה בסדר. עוד משהו שלא שאלתי, עוד משהו, דיוויד יש שאלה מהקהל, נהנית? אורן, מה אתה רוצה להוסיף? לא, אני אמרתי את מה שרציתי, אני רק אומר שדני עדיין לא היה כאן. יש לנו פה שאלה של אורי דריקה. כן, אורי, מה? מה אתה שואל? דיברתם בקצרה כזאת, אני צריך... לא, אתה שומעים, דיברתם תשאיר את זה שהוא את שואל אם הוא צריך ללחוץ, בבקשה. אני בעיניי, הוא ראוי להיכנס ל- לא NBA, ורציתי, אם אתם יכולים קצת להרחיב. מי ראוי? ומבי, ומבי. אה, ומבי. ומבי, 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 ומבי לא ל- NBA. שמעתי דני, ואמרתי אותו... מה דני כבר ב- NBA. דני וומבי ביחד. איפה אתם רואים אותו? כי אני רואה אותו בעיניי טופ 10-15 שחקנים. אתה התאויות כבר... של הספיירס, <laughs> לא? <laughs> שמה, שהוא יסיים את הקריירה, או איפה הוא יהיה בעונות הקרובות? על העונה שלו קצת, קצת על הקריירה, קצת עליו על ומבי על העונה, אם הוא... רגע, אני אחדד את השאלה. אתה שואל בעצם באופן ביקורתי וקצת מתריס, אני צוחק, האם ומבי איכשהו יכול להיות, מה, בחמישייה השלישית נגד? נכון, עוד לא. אני גם לא חושב שאני שם אותך עכשיו. שמע, הנסעתי את גובר, כן, אבל לא יודע. אני חושב שעוד לא, בגלל שהוא גם משחק בקבוצה מפסידה. כן, כאילו יש הרבה מאוד שחקנים, מפסידה. גם טרי יאנג נגיד עשה השנה מספרים שאתה יכול להגיד וואלה תשמע מספרים יפים אבל הוא משחק בקבוצה מפסידה ועדיין לכן הוא לא ייכנס גם לדיבייט של החמישיות. כן, הש... רק, החמישיות רק, רק, רק להגיד שאם צריך כן לסכם במשפט אז uh, ההיילייטים נראים בדיוק כמו שהעזנו לפנטז שהם יראו. Okay, okay. תראה אם עכשיו היית עושה רשימה נגיד אתה מתחיל להגיד אוקיי חמישיות העונה אתה עושה רשימה אני חושב שהוא יהיה ב-25 שחקנים. שאתה תרשום mm. מה שנקרא בעיפרון. חד משמעית, חד משמעית. וזה כבר התחלה מדהימה, mm -hmm, כן. שהוא בין ה... בעונה לא, הראשונה. הוא, לא, הוא, נע, הוא מועמד. שאתה תצמצם את זה לאזור ה-18, הוא יחתך. זה דבר אחד. תראה, לפני תחילת העונה שדיברנו על ויקטור רון בן ימה, אני חשבתי שהדבר שה היחיד שדומה, והבסיס לתוך, לאן הוא יגיע, הוא קריסטה פורזינגיס. בן אדם בגודל הזה, שמרים זריקה משלוש, כי על פניו אתה אומר, תגיד, אי אפשר לחסום אותו. הוא יכול, אם הוא קולע ב-40 אחוז, 50 אחוז קבוע, הוא על פניו סטף קרי, כי גם אי אפשר, לא בתנועה, סגנון אחר, אי אפשר לחסום אותו. כן. אם הוא ממשיך ככה, ואז הוא בא ועלה על הציפיות. החסימות, החטיפות, הדברים האלה, הבאמת, האיילייטס האלה של החסימה, ואז הוא מהעונשין עולה מהזה, זה בלתי ניתן היה לצפות את זה. אני אקח את השאלה שלו לרמה הבאה, אם עכשיו הוא עם בנייה ומשחק בקבוצת פליין, האם הוא בחמישייה השלישית? אם סן אנטוניו בפליין היו אם סן אנטוניו בפליין, מקום שהיא עשירי, ואני חושב שכן. לפני גובר, לפני סבוניס, לפני בוקר אפילו. שוב, כי ההשפעה הגנתית שלו גם מטורפת. מטורפת. לא, גם באמת צריך להגיד, אם הוא היה קיים לפני שאיירו את ספייס ג'ם, אז הם היו צריכים לחשוב על דברים אחרים כדי לתאר את המונסטרס, כי הוא עושה בדיוק את אותם, כאילו זה נראה אותו דבר. תראה, הם צריכים להוסיף לו שם רכז, וזה גם ישפיע עליו. אם יהיה רכז ברמה הגבוהה, שדז'נטמר יחזור, שטרי אולי יגיע. בקיץ שעבר איזה, לא יודע, זרקו שמועות את לילארד. אם פתאום יהיה לו רכז כזה, שתוסיף את, ה... את היכולת שלו להפעיל אותו ועוד מישהו שימשוך, אז זה גם יעלה. כל עוד הוא בריא, מה שהוא הראה בעונה הראשונה, כן, היא יכולה להפוך אותו לטופ, לא יודע, כרגע נגיד 20 בכל הזמנים. כן. זה רחוק, אני לא אוהב כן. אחרי שנה אחת כן. זה, אבל... ומבי לא זה... יהיה אולסטאר, זה זהו, זהו, <laughs> uh, תודה רבה פיני, כיף גדול, נזכיר שפיני יש עמוד ספורט באיכות גבוהה, שם הוא uh, מדבר על מלא דברים, לא רק כדורסל, uh, וגם איתנו יעשה את זה, פיני אתה תוזמן לפה uh, לא מעט, uh, תבוא מתי שתרצה עם חולצות של קבוצות אחרות, כי ג'ובה משום מה לא הכי, הוא רוצה להיות מיוחד, תודה ג'ובה. כיף עוד. גדול. תודה אורן, תודה לך שבאת. תודה, תודה. אפשר באמת להודות לי לפעמים. לא. כן, כן. תודה זמן. רבה לאורי שחר אדר, תודה רבה לדיוויד, ורק נגיד שעלה היום גם פרק לסיכום מחזור, אז יום שלישי, פעמיים כי טוב, בדקו מה בא לכם. לא לשכוח, במשך השבוע יש שוט, שיסכם כן. את משחקי הפליין של המערב והפליין כן. של מכבי תל אביב. כן. מחר, מחר. מחר? ברביעי? כן, בלי נדר אבל. זה אמרתי השבוע, כי אם מישהו שומע את זה ברביעי... כן, לא לשכוח, אגב, אם אתם שומעים בחמישי, שהיה כבר שוט. אז בסדר, <laughs> בקיצור, זה עסק דינמי, אתם יודעים איך זה. תודה פיני, תודה ג'ובה, תודה אורי, תודה דיוויד, תודה גם ללפלר. עד כאן להפעם, תעשו טוב.